שלום לכם. לפני כמה חודשים הוזמנתי להשתתף בפאנל בסוג של עימות על מוסר וערכים. המשתתפים הנוספים, כל אחד הציג בזמנו את הנורמות ואת הערכים שהוא מאמין בהם, וכשהם סיימו, כל אחד מהם טרח לומר לי בנפרד שהערכים שהוא מאמין בהם לא פחות נכונים וטובים מהערכים שאני מאמין בהם, וכשהגיע תורי, גם הצדקתי אותם. אמרתי להם שבהחלט אין הבדל בין הערכים שלי לערכים שלהם, ובלבד שהמקור לערכים שלי והמקור לערכים שלהם הוא מקור זהה. כלומר, אם הערכים שלהם נובעים מהרצון שלהם, והערכים שלי נובעים מהרצון שלי, לא ייתכן שהערכים שלי יהיו טובים יותר מהערכים שלהם, כי הרי המקור הוא זהה. השאלה מה יקרה אם יתברר שהערכים שאני מביא לשולחן הם לא שלי? מה יקרה אם יתברר שהם באים מן השמיים? באותו רגע יתרחש הבדל עצום בין הערכים שלהם לערכים שלי. מאיפה אני מביא את זה, אמרתי להם? מפרקי אבות. מסכת אבות נפתחת במשנה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. וכאן אמרתי מתעוררת שאלה עצומה. אם רבי יהודה הנשיא רוצה לסדר את שלשלת המסורה כדי שכל אחד מאיתנו ידע מהיכן מגיעה התורה שבעל פה, היה נכון יותר להציג את ההשתלשלות הזאת במסכת ברכות בתחילת סדר זרעים שפותח את 6 סדרי משנה. מדוע ממתין רבי יהודה הנשיא עם השתלשלות המסורה עד סוף סדר נזיקים עד מסכת אבות? מסביר רבנו עובדיה מברטנורה שהסיבה היא פשוטה. כל ילד יודע שאי אפשר לתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. לכן כשהמלמד מלמד בבית הספר מאימתי קוראים את שמה בערבית של מסכת ברכות, כל ילד מבין שזה הפירוש של מה שכתוב בתורה. אבל כשמגיעים למסכת אבות שהיא מסכת של חסידות ומוסר, מוסר הוא בדרך כלל משהו מאוד מחייב, משהו שמתנגש עם הרצון של האדם, וכשמשהו מתנגש ברצון של האדם, מיד מתעוררת השאלה, למה שאני אכופף את הרצון שלי בפני הגבולות שהנורמות המוסריות מציבות בפניי? והתשובה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, והם מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. וכיוון שהם אמרו 3 דברים, זה מחייב אותך בדיוק כמו התורה שבעל פה. אתה מבין, מסביר רבי עובדיה מברטנורה, למה המתין רבי יהודה הנשיא עד מסכת אבות עם השתלשלות המסורה? כדי שנבין שלא רק הפירוש למצוות ניתן מסיני, אלא גם המוסר היהודי שלנו. ובגלל זה אנחנו מחויבים לו, ולכן כשהוא יתנגש עם הרצון שלנו, נדע לומר לרצון שאנחנו מחויבים למוסר הזה, כיוון שגם אותו משה קיבל מסיני. השאלה, חברים, איך זה מתחבר למה שאמרו אנשי כנסת הגדולה? הבו מתונים בדין והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה? פשוט מאוד. כשאדם נמצא בתהליך של התפתחות רוחנית, זו מעלה גדולה, אבל בדרך הזאת יש גם סיכון גדול. כשאדם דורש מעצמו, מאוד קל לו לשפוט אחרים ולדרוש גם מהם ולדון אותם לחובה. לכן אומרים חז"ל, אתה שקיבלת את המוסר משמיים דרך משה רבינו עד אנשי כנסת הגדולה, אתה אדם שמבקש את ההתפתחות הרוחנית ואתה נמצא בקבוצת סיכון. לכן הבו מתונים בדין. את הדין ואת הביקורת תשמור לעצמך, את האחרים תדון לזכות. איך? והעמידו תלמידים הרבה. אם אדם רוצה לדרוש מעצמו לעסוק בהשפעה ולא בנטילה, לעסוק בחסד ולא בדין, מאוד רצוי שיהיו סביבו תלמידים שילמדו ממנו, וכך הוא ירוויח 2 דברים. א', הוא יתבייש להתנהג בדין כי יש תלמידים שלומדים ממנו. והדבר השני, כמורה לתלמידים הוא ידע היטב איך מרגיש אדם שאחרים מבקרים אותו. ואיך מגיעים לכל זה? ועשו סייג לתורה. תוסיפו על מה שיש בתורה. תעשו לה סייגים, גדרים ותקנות. למה?
כי האהבה היא זו שתביא את האדם להיות מתון בדין ולהעמיד תלמידים הרבה. כשאדם אוהב ומבקשים ממנו אחד, הוא עושה שניים. למה? כי הוא מוסיף באהבתו, וחז"ל מלמדים אותנו שמי שעושה סייג לתורה, מי שמהדר במצוות, מי שמוסיף סייגים ותקנות, לא עושה את זה בגלל פחד העונש, הוא עושה את זה מאהבת השם. ואם נזכה להגיע לאהבת השם, יהיה לנו הרבה יותר קל להיות מתונים בדין ולהשפיע לתלמידים, כי אהבת השם היא הבסיס שעליו צומח מי שמבקש להגיע עם המוסר שקיבלנו ממשה אל הקדוש ברוך הוא. כל טוב לכם.